לא היה עליי לא דיסקית ולא פנקס שבוי. ואז אמרתי, לא יכירו בי כשבוי. ואני יורד בסולם לכיוון של פתח המוצב, ששם החיילים הסורים היו. והדבר הראשון שאני רואה, שלוקחים את הארנקים מאנשים, לוקחים את הדיסקיות של האנשים וזורקים אותם. והייתה לי הרגשת רווחה. אמרתי, אני כמו כולם. המחשבות האלו כאילו שוליות, אבל זה בעצם לא לחשוב על המשמעות של שבי, מפגש עם הסורים, ושם בעצם מתחיל השבי הסורי. איפה מלחמת יום כיפור תפסה אותך? אני הייתי בחיל האוויר לוחמה אלקטרונית. 3 ימים לפני מלחמת יום כיפור, הגעתי למוצב החרמון עם עוזי בלבד, עם 2 מחסניות. לא היה לי שום ידע בלוחמה. יום כיפור מותר להיות עם סנדלים, הייתי עם סנדלים, עם לא בעצם חייל, מי יודע מה. בשעה 2 התחילה, פתאום שמענו הפגזה אדירה על החרמון. אבל לא דאגתי, כי החרמון הודיעו לנו שהוא מאוד מאוד חזק. הוא מבצר מאוד מאוד חזק. הרגע שפתאום הבנתי שהמצב הוא קשה, ששמעתי בקשר על הליקופטרים סורים שיורדים. ואז הקומנדו הסורי התחיל לזרוק רימוני עשן לתוך המוצב. אנחנו ירדנו למקום הנמוך ביותר, ושם היו דלתות ברזל, ושם סגרנו את עצמנו. ברקע אנחנו שומעים את הסורים נכנסים למוצב, שומעים כל הזמן קולות בערבית, שאני כמובן לא הבנתי אותה. וזו הפעם הראשונה שבעצם הכין אותי להיות פסיכולוג, כי אני הייתי בתוך המקום, ומצד שני הייתי צופה מהצד. ואז עלתה לנו תוכנית דמיונית, לטפס לגג המוצב, לראות לכל הצדדים, לברוח לכיוון מגדל שמס. ואז אנחנו הגענו לגג, והתחלנו לראות. 360 מעלות סביבנו התחילו לראות עלינו. מישהו צעק בס בס, הוציא ממני את הגופייה הלבנה, חתך ועשה סימן, והם הפסיקו לראות. ואז המתח שהייתי בו מכל העלייה וכל זה פתאום פג. ואמרו לנו לרדת בסולם. הם הציעו לנו מים, הייתי אחרי צום, צמתי ביום כיפור. המיסו עלינו ציוד סורי, כל מיני דברים כבדים. והלכנו ברגל, אבל הלכנו עם ידיים קשורות. מה עובר לך בראש בדרך? לא זוכר, אבל כאילו רובוט, אוטומט, מה שאומרים לי אני עושה. ואז אנחנו הגענו לחרמון הסורי. הייתה מסעית, כיסו לנו את העיניים, והעלו אותנו כמו בהמות. כמעט ולא היה אוויר. זה היה מהקטעים היותר קשים שאני זוכר בשבי, מכיוון שהיינו חנוקים, עיניים קשורות, בדרך עברנו כפרים, מהות על יהוד, מהות על יהוד, מוות ליהודים, יריות שמחה. ונזכרתי בששת הימים שהייתי ברחוב המלך ג'ורג' ועברו מסעיות של שבועים ירדנים, ואני נשבע שכולם שמחו, ואני אמרתי איזה מסכנים. ואז פניתי לאלוהים ואמרתי, אלוהים, אזכור את המעשה הטוב במרכאות שעשיתי. מה עבר עליך ב8 חודשים האלה? ניתוק. טוטלי. כלומר, הייתי בעולמות אחרים. דמיינתי אם אני בונה לעצמי שבי, עם איזה אנשים אני רוצה להיות מהחברים שלי, מירושלים. כאילו מציאות אחרת. ואז הורידו אותנו באיזשהו בניין, ששם היינו 10 ימים, שכל מה שאתם מדמיינים על השבי, היו ב10 ימים האלו. מכות על הראש, על הידיים. ישבנו, אפילו לא ידעתי עם עיניים קשורות, ידיים קשורות, לא ידעתי מי מסביבי. היה לי חשוב מאוד לשמור על שפיות. ואיך שמרתי על שפיות? תאריך. כאשר לקחו אותנו לשירותים, הורידו לנו את הכיסוי עיניים. ואז יכולתי לראות אם זה יום או לילה. ואז ידעתי י' בתשרי, י' א' בתשרי, אוקטובר. אבל מה בין זה לשפיות? זה הרגשה שאני שולט.
חוויה פנימית. שאני יודע שאני לא נותן להם לבלבל אותי. הוציאו אותי להורג פעמיים. מה זאת אומרת? הצגה, כאילו כיוונו אליי אקדח. בפעם הראשונה אמרתי, אני לא מאמין שיהרגו אותי, כי עדיין יש לי ידע והם לא חקרו אותי. בפעם השנייה אמרתי, לא אכפת לי למות, כי הייתי כבר בייאוש גדול. איזה רגע אתה הכי זוכר מהשבי? מה הולך איתך? ימי חג, יום הולדת שלי, הנר האחרון של חנוכה, כלומר לא היו שם נרות, חטפתי מכות, משהו. חקרו אותי ואמרתי, למה מגיע לי דווקא ביום הולדת לקבל את ה... מה זה עושה בנפש? שיום הולדת אני מתעקש כל שנה לחגוג אותו אמיתי. האירוע אולי הקשה ביותר בשבי מבחינת עינויים, כאשר לקחו אותנו למקלחת והרביצו לנו, ובתוך המקלחת גם הרביצו, מישהו התעלף אפילו. לי שמו, כי אני קצת הייתי נראה להם מג'נון כזה, שמו עליי פח, תופפו שזה היה נורא, שירו את הפח, הפנים שלי היו כל כך לבנות שכבר הפסיקו להרביץ לי. כי הייתי מאוד חיוור. אחרי זה נכנס קצין סורי ואמר, אם לא תספרו לאף אחד על מה שהיה, יותר זה לא יהיה. ובאמת, אחרי זה היו עינויים בחקירות שלקחו אותנו, אבל לא פומבית. מה זה עושה לפגוש ככה את הרוע האנושי מול הפרצוף? לא חשבתי על הרוע. חשבתי איך אני שומר על צלם אדם במצב של אי צלם אדם. פעם הראשונה שהכניסו לנו אוכל, אחרי שעשרה ימים כמעט ולא נתנו לנו לאכול, הטבח שהכניס לנו את הסיר, מאחוריו היו מחלקה של חיילים סורים עם נשק מכוון. המחשבה שלי הייתה, הם לא נורמליים. אני הייתי סמרטוט, סמרטוט זה מילה עדינה, עם מדים מהמלחמה, אחרי תקופה כזו מלאי דם, מלאי תינופת. ממש היינו העלובים ביותר, ועדיין הם צריכים להגן על הטבח, להבטיח את הטבח שמכנס לנו את האוכל. המחשבות האלו הם שנתנו לי כוח. למה זה נותן כוח? כי זה לא אישי, זה לא אריק אבנרי. הם לא פוגעים באריק אבנרי. הם פוגעים בי כנציג של הצבא הישראלי. אתה זוכר את יום השחרור מהשבי? יום השחרור זה היום אך שמח ביותר בחיי. אני, ברגע שאמרו לנו שאנחנו חוזרים, אני תכננתי את החזרה, ישבתי במקום ליד דלת היציאה, כדי שאני ירד ראשון, באמת ירדתי ראשון. לא ראיתי אף אחד מוכר. ואני אומר, טוב, בטח אמא שלי לא חיה. איך יכלה לשאת שבי, והם היו במצב נוראי שעזבתי אותם. הם היו באבל אדיר על אח שלי, גם אני עד היום. אחד המחשבות שהיו לי, אוקיי, אני צריך להתרגל לזה. שאמא שלי לא חיה ויש שם מצב קשה. ופתאום אני רואה את אח שלי, עמוס הגדול, שהוא היה צנחן בנשמתו, שהוא אף פעם לא בכה. לא ראיתי אותו בוכה. אני לא זוכר אולי בהלוויה של אח שלי, אבל גם כי לא... הוא היה תמיד, ופתאום הבריון הזה, עמוס, פרץ את כל האנשים וחיבק אותי. שירתי את זה רגע שלא ישכח. אתה לא סיפרת על הרגע שראית את אמא שלך והבנת שהיא חיה. זה בתמונה. זה שחרור. אי אפשר לתאר במילים. זה המפגש... החם. זו תמונה שמתנוססת, דרך אגב, שיש בקליניקה שלי. זו התמונה של החזרה. לא יודע מי זה, זה לא אח שלי, זה ההורים שלי. בוא תשאיר עליי. כן, כן. אני פה. זה אבא ואמא. כן. למה אני יכול לשתף? כי אני אף פעם לא ראיתי את עצמי כגיבור. אני רגיל להיות המישהו יותר
פגיע. אחרי שחזרת מהשבי, אתה בעצם הובחנת כפוסט-טראומטי באיזשהו שלב? בכלל לא. ההשפלה שהשבועים עברו בשנים הראשונות, זו השפלה נוראית איתה. יש בו הרבה אשמה בשבי. אשמה? כן. יש מרכיב של אשמה מאוד חזק בשבי. אני חייל. נכון שלא הייתי לוחם, נכון שלא ימנו אותי, לא ידעתי שום דבר, אבל תפקיד של חייל זה לא ליפול בשבי. בשלב מסוים, פניתי למשרד הביטחון אז, וביקשתי טיפול, ישבתי בוועדה, והייתי אמיתי, באתי כמו עכשיו. זרקו אותי מכל המדרגות, אמרו, תביעתך נדחית להכרה. ואז חשבתי, לי יש כוחות. אני בכל זאת באה ממשפחה חזקה, אני עם כוחות. מה עושים אלו שאין להם כוחות? איך הם מתמודדים עם משרד הביטחון? אני פסיכולוג קליני, אני מאמין גדול בעבודה שלי. גם בעבודה שלי ביחידה לתגובות קרב, אני מעביר קבוצה שם לאנשים ממלחמת לבנון הראשונה, ומלחמת כיפור ומלחמת ההתשה. זה אנשים שלא ידעו שהם פוסט-טראומטיים, עד זקנתה בזקנה, מה לעשות? הכוחות שלנו יורדים, בייחוד שאין לך עבודה, ואז הסימפטומים עולים. אני חושב שזה הציפרלק שלי, העבודה, שאני מרגיש שאני עובד עם הטוב. עצם ההחלטה שזאת שליחות, זה כבר נותן את המשמעות. אריק, איזה משאבים רגשיים קיבלת בבית שהפכו אותך לכזה חזק. אהבה ללא תנאי. לא משנה מה אני עושה, קבלה ואהבה. הייתי הבן הצעיר, המון אהבה מצד ההורים שלי, מצד הערכה, מצד אח שלי שנהרג, הוא וארבעת חבריו הקצינים נהרגו בכביש גאה, שהנהג נרדם. אריק, מה מבדיל בין בן אדם שהיה בשבי וזה פירק אותו, לבין בן אדם כמוך, שבנה את עצמו? אני לא רוצה לחשוב שאני בניתי. יש מחירים, אני משלם מחירים מאוד גדולים. שיהיה ברור. מפעמים אשתי שאני, נגיד, אם הייתי אומר לה, טוב, זה בגלל השבי, אמרה, אל תבלבל את המוח, אל תכניסי את השבי כדי להצדיק את ההתפרצות זעם שלך, או את ההתנהגות שלך, או משהו מהסוג הזה. משפחתי סובלת מזה. אני לא הולך לאירועים פומביים עם הרבה אנשים, חרדות ממקומות סגורים שאין לי פתחי יציאה. הבית הזה, אם תשימי לב, יש פה אינסוף יציאות. יש מפה, מהקליניקה. ברור לי שזה טמטום, אבל זה יותר חזק ממני. מה שהשבי עשה לי, זה הזדקנות מהירה. גם בפנים, גם מיד שחזרתי, נהפכתי לקירח. נכון, יש גנטיקה, אבל מהר מאוד נהפכתי לקירח. בוודאי, אני חליתי בגיל 49 מחלה של זקנים בני 75, עברתי השתלת מח עצם לפני 20 וכמה שנים. ומה חלית? מולטימיולומה. זה סרטן עצמות כזה. אתה מקשר את זה למכות שקיבלת? אין לי ספק. יש פוסט-טראומטים שאני גם מטפל בהם, שהדרך שלהם לריפוי זה דרך שהם עסוקים. אני כזה. בעיקר אני עוסק בבריחה. אפשר לברוח? עובדה שכן. גם יש לי מזל. אין לי סיוטים. החלומות שלי על השבי תמיד מסתיימים בצורה עם שליטה. זה מזל. אתה נפלת בשבי הסורי ביום הראשון למלחמה. נכון. ועדיין אתה מרגיש בר מזל. בהחלט. יכולתי כבר להיות 50 שנה מת, בלי לחוות את המשפחה שיש לי. את הבנות שבעיניי הסובייקטיביות נראות לי נפלאות, את הנכד ששווה את ליבי, בין 4 חודשים, זה יכול היה לא להיות.